פרופסור אורן סגל, בוקר טוב. בוקר טוב. מכון ויצמן כמובן, האיש עם הנתונים והגרפים. מה מצבנו? הבוקר מצבנו נראה בכיוון חיובי. אנחנו רואים את המשך הירידה בחולים הקשה, מגמה שהתחילה למעשה גם בשבוע שעבר, בעיקר החולים קשה החדשים. אותו יחס המרה שאנחנו מדברים עליו, שראינו אותו על 2% ויותר מבין המאומתים שהופכים לקשה, כבר עומד על 1.1%, כלומר כמעט ירידה של פי 2. גם בבתי החולים אנחנו רואים ירידה כבר מהשיא של 750 חולים קשה לבוקר 680. ונתון חשוב זה שאנחנו גם רואים ירידה ראשונה בממוצע השבועי של המאומתים, בגלל שאתמול היו משמעותית פחות נדבקים מאותו יום בשבוע הקודם, ודיברנו על זה לפני כמה ימים, שבגלל מבצע הבדיקות המאוד רחב של הילדים, אנחנו ציפינו שאנחנו נראה עלייה, כי בעצם זה איזשהו שינוי במדיניות הבדיקות, פתאום בדקו הרבה מאוד ילדים, שזה מצוין, כי מאתרים הרבה מאומתים, אבל זה גם הייתה אמורה להיות לזה השפעה טכנית על מקדם ההדבקה, מה שאכן קרה, ואני חושב שעכשיו כשהמבצע הזה נגמר, אנחנו צפויים לראות את הירידה גם במאומתים. פרופסור סגל, המספרים בהשוואה לגלים הקודמים, הירידה לא יותר איטית? אז צריך לומר, בהשוואה לגלים הקודמים, אנחנו נמצאים לאורך כל הגל הזה עם משק פתוח, פתוח לחלוטין. למעשה ההגבלות היחידות שיש הם תו ירוק, אבל זאת לא מגבלה, כי מי שהתחסן זה לא משית עליו שום מגבלה. ואנחנו למרות זה נמצאים עם מספר חולים קשה שהגענו אליו, נניח שבאמת אכן ה-C יהיה אותם 750, זה פחות ממה שראינו בגל השני ששם הגענו ל-950, וזה פחות משמעותית מה-1200 ויותר שהגענו אליהם בגל השלישי. אבל תראה, אם אני משלב את כל מה שכבר פתוח בנוסף למשק, זה הלימודים, זה החגים שבאים, ובלי מגבלות כמובן החגים האלה, אתה חושב שזה נכון להתנהל בצורה כזו? באמת, אני חושב שהאירועים שלפנינו, השבועות הקרובים, הם באמת שבועות רגישים, גם מבחינת פתיחת הלימודים, גם מבחינת באמת ההתקהלויות שיהיו בחגים, אבל אנחנו רואים גם אל מול זה חומת חסינות מאוד גבוהה שנבנתה פה, 2.6 מיליון כבר אנשים שהתחסנו בבוסטר, 550 אלף מתחילת הגל הזה בשלושת החודשים האחרונים, מתחסנים ראשונים במנה ראשונה, מה שאגב אומר, שאת ההתקדמות הזאת יכולנו והיה צריך לעשות הרבה קודם, כנראה שלא היינו רואים גל תחלואה כזה, ובנוסף לזה קרוב ל-450 אלף לדעתי נדבקים חדשים, אנשים שהתחסנו באופן טבעי, כל הדברים האלו מצטברים לכמות מאוד גדולה של אנשים שהעלו דרמטית את המוגנות שלהם, ובעולם, בעידן הזה של החיסונים, אני חושב שמה שיוצא גם אצלנו מהחישובים, וגם מה שאנחנו רואים בפועל שהחישובים האלה עבדו, אנחנו רואים שהדברים האלו מספיקים כנראה כדי לבלום את התחלואה. אנחנו לא יודעים לומר בדיוק מה יהיה בשבועות הקרובים, אבל אני חושב שגם בתרחיש שבו האירועים האלה ייצרו איזושהי עלייה במקדם, העלייה הזאת צפויה להתאזן אל מול הגידול בחיסון, ואנחנו לא נראה את ה... כן, והדבר החשוב שאנחנו מתוך זה, כנראה להערכתנו לא נראה, גם אם נראה עלייה מסוימת, היא לא תעבור את סף הספיקה, היא לא תגיע לרמות שראינו בגלים הקודמים. אבל פרופסור סגל, בוא נסתכל רגע על העולם. מבחינת החולים קשה. אנחנו רצנו קדימה עם הבוסטר, ובהתחלה גם ה-FDA נתן לנו איזשהו אישור לזה, אמריקנים בקיצור רצו ללכת אחרינו והגרמנים, ונדמה לי שעוד כמה מדינות. הבוסטר לא ניתן בכזו מהירות או בכזו עוצמה במקומות אחרים בעולם כמו שאצלנו. האמריקאים אפילו זזו טיפה אחורה. כן, אני חושב שהרבה מדינות בוחנות את זה, אבל אני חושב שבסופו של דבר מה שיגלו, כי זה הנתונים שיוצאים כאן מישראל, שפעם אחרי פעם יתבררו כנכונים, יש פשוט דעיכה אחרי שתי מנות, אנחנו לא יודעים מה יהיה אחרי שלוש מנות, אפשר לקוות, שאולי השלוש מנות יחזיקו ליותר זמן, אבל זה אנחנו עוד לא יודעים, אבל אחרי שתי מנות ניתן לומר, לפי כל הנתונים שיוצאים מישראל, שיש דעיכה
מאוד משמעותית. עדיין מי שהתחסן בשתי מנות מוגן יותר ממי שלא התחסן בכלל, אבל הוא מוגן משמעותית פחות. וזאת בעצם הייתה הסיבה העיקרית, בתוספת זה שהבינו שאין תופעות לוואי משמעותיות אחרי החיסון השלישי, זאת הייתה הסיבה לאשר את החיסון, ובעצם גם להכיל את התו הירוק עכשיו מחדש, רק על מי שמחוסן או שלוש פעמים, או שהוא מוגן, כי לא עברו יותר מחמישה חודשים מאז שהוא התחסן. ואני מאמין שמדינות אחרות בעולם יבינו שזה מה שצריך לעשות, בגלל שזאת המשמעות של החיסון. החיסון, אחרי שתי מנות, יורדת משמעותית ההגנה שלו. ובישראל, אני חושב שניתן לקבוע ששלושת המנות, הבוסטר, זה בתוספת מה שאמרנו קודם, הרבה מחלימים והרבה מתחסנים במנה הראשונה, זה מה שעכשיו בלם בינתיים את הגל הרביעי, ואני גם מאמין שהבלימה הזאת תימשך. אגב, אוקטובר, מחכים ל-FDA, חיסון ילדים. אם לחסות הילדים, יצאנו מהאירוע, לפי המספרים שלך? לדעתי, מהגל הרביעי אנחנו כרגע גם נראה שמה שעשינו יספיק, במיוחד אם גם עוד אנשים, ורואים את זה שעוד אנשים הולכים להתחסן, אבל חיסון של הילדים, במידה וזה יאושר, אני מאמין שכן, יוסיף לחיסוניות שלנו, ובעיקר, אני חושב גם יכין אותנו להמשך ההתמודדות עם הקורונה, כי הקורונה לא תיעלם, אבל אנחנו מגלים את זה שככל שאנחנו נהיה מחוסנים יותר, אז בעיקר בזכות החיסונים ותמריצים להתחסן ולדאוג שכמה שיותר מהציבור יתחסן, זה הדברים שיכולים לעזור לנו למעשה לנצח את הקורונה ולהמשיך לחיות. אז אתה אומר שאנחנו יוצאים מהגל הרביעי? עם משק שהוא פתוח. אתה אומר שיוצאים מהגל הרביעי? בעצם סיימנו עם זה? מסיימים עם זה? תראה, כמובן שאי אפשר לדבר על זה שסיימנו כאשר אנחנו עדיין מגלים אלפי מאומתים כל יום וחדשים, וכשאנחנו עדיין עם קרוב ל-700 חולים קשים. אבל עברנו את השיא, לזה אתה מתכוון. כרגע סיימנו, אבל אני מעריך שעברנו את השיא, אני מעריך שאנחנו בבלימה, ושאנחנו, כן, ושאמרנו, יכול להיות שאירועי ספטמבר, שהם ללא ספק יגדילו פה את ההתקהלויות, יכול להיות שהם יגרמו זמנית לאיזושהי עלייה, אבל אני מאמין שהעלייה הזאת תתאזן אל מול החומת חיסוניות שנבנית פה, ואל מול מתחסנים חדשים ונוספים בבוסטר שיהיו פה בשבועות הקרובים. פרופסור אורן סגל, תודה שדיברת איתנו בבוקר. תודה רבה, בוקר טוב.